בוקר טוב, אנחנו בבית ספר ברנדט בנווה יעקב. מה לפי דעתך הוא הגינות בספורט? אני חושב שהגינות בספורט זה לא לקלל ולא לנסות לפלח אחד את השני ולהתנהג בספורטיביות. כן, ומה זה להתנהג בספורטיביות? מה זאת אומרת? שנגיד ואתה מפסיד אז לקבל את זה ולא לא להרים יד אולי? לבכיין או להתחיל לקלל כאילו. יפה. ומה אתה חושד, יצחק? שהגינות בספורט זה לא לתקוף, לא לעשות עבירות, לא לשקר במשחק, להיות פיירים. יפה מאוד. ומה אתה חושב, דוד? מה לפי דעתך, דוד, הגינות בספורט? אני חושב שהגינות היא לא סליחה, דוד? לא לתת פאולים או נו, כמו שצריך בשביל שהחלום צודק לתת לו פאול או סתם לתקם על זה או משהו. אוקיי. בוקר טוב, אנחנו בבית ספר ברנדט בנווה יעקב, כיתות ה'. תעשו סימן, כיתות ה', שלום. וכיתות ו'. מתחילים משחק כדורסל, אחד נגד השני, והשופט שלנו אורל, העוזר שופט שלי. מתחילים את המשחק. לפני תחילת המשחק, מה עושים, אורלי? יפה, קדימה. כיתות ה' נגד ו', משחק כדורסל, מתחיל. קדימה, מתחילים את המשחק. מתחילים. יפה מאוד, אלירן. הלאה, צ'ק לאלירן, בבקשה מהיר, לא לבזבז זמן. נו. משחק קבוצתי, לא לשכוח. להוציא החוצה, יפה. לא לבד, אלירן, יש לך קבוצה. יש שופט. אתה בסדר? יופי, כל הכבוד. הלאה, ממשיך. תוציא מהצד, יוספי. קדימה. קדימה, נועם. יפה, משחק קבוצתי, מסירות מהירות, אחד לשני. להוציא למרכז, דניאל. יפה, יופי, תסובבו אותם. תסובבו אותם. לצאת מהטרפז. שדמיוני, אבל... זה רחוק מדי. קלה. נו. שלוש, ארבע.